מה קורה? אני בגיבמס, כן? ופה אני מודי המלך, או קינג מודי. אתה יכול להראות להם אותי. הנה, הסתכלו, מודי, אנחנו החברים טובים ברמות תנקיף. מלשין. אנחנו באותו בית ספר, וכלו, איזה נוף יפה. הוא גם עושה סרטון עכשיו. כלו, סרטון ביחד. כלו איזה סרטון. מקווה שנהנתם. כמה שיותר סאבים יותר יעזור לנו. ב1,000 סאבים? לא. התחרטתי, ב1,000 סאבים אני לא חושף את עצמי, ב100 אני חושף את עצמי, אוקיי? והנה איזה נוף יפה. והנה אנחנו רואים את הסרטון, בוא נראה. זה סרטון שהוא עשה. אוקיי? שם גם שיר. סרטון חזק. טוב, אז יאללה, אנחנו בדרך לבית שלו, כי באתי אליו. אז, ביי. תראה אותי. והנה הוא, אנחנו הולכים. ביי. נתראה בסרטון הבא. זוכרים, 100 סאבים חושף את עצמי.